אהלן חברים, אני אופיר, והיום אנחנו הולכים לחי כיף ומשלמים הכסף שלנו. אז אני אומרת שניכנס. תלם? לאן זה הולך? אפשר לראות פה העית לבן חזה. אפשר לראות פה אותו אכל דרקון. והוא עומד פה... לא מתייחס. העית! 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 העית, בוא לפה! העית! מבקרים יקרים, אנא מכם, את הגבות שהבאתם השירות, זכים ככה תשמרו את בריאותכם הטובה, ונוכל להיפגש שוב פעם הבאה בתולה הבאה, שימשון הארץ, שהקיטה שימפנזה מקס הקולובוס. מה זה? קולובוס מאולץ, לא אמרתי מראש שאני אגיד את זה. סליחה, אדוני, אפשר לראיין אותך אולי? אלן. איך השם שלך? ארז. אני מבינה שאתה עובד פה. אז איך העבודה פה? פנטזיה. אז אתה אומר, הלוטרות זה החיה האהובה עליך, יש פה העדפה. איך ידעת? אני רואה אותך פה עומד, 4 שעות אנחנו צפינו עליך, ראינו אתה עומד פה מול הלוטרות, אומר לבן שלך בפירוש, כל החיות שימותו והלוטרות שישארו. מה יש לך להגיד, אדוני? מה זה? אני ככה שמעתי... והלוטרות שישארו? אדוני אמר ככה. לא, מישהו... אדוני אמר ככה. אדוני אמר ככה. אדוני ככה אמר... אני עמדתי פה, אדוני אמר ככה. אדוני אמר... לא, את מלכלכת עליי פה, זה לא... אדוני ככה אמר... טוב, אדוני, תודה רבה לך. זהו. תודה רבה לך. אני מצטערת. לא. אדוני. מזיעה ביד ימין. מזיעה ביד ימין. תודה לך, אדוני. שיהיה לך יום נפלא. בבקשה. אוכר חיות. מה קורה? בסדר, שמע, תראה מה הביאו לי. מה זה? זה קורא לטווסים אמרו. נראה לי הגיוני. לא, זה לא הגיוני. למה? בוא ננסה, מה אכפת לך? נו. סודנית, כאילו. דול בא אליך, שחר. תיזהרו, יכול להוריד לכם את כל הראש. אני רואה להסתרק. לא הסתרקתם. יש לכם לכלוכים על השערות, תדעו. בלגן. כל השערות. בלגן. כתוב פה קקטוע סנגוינאה, והתרגום בעברית זה קורל הקטנה. הנה קורל הקטנה. תודה. שלום. זו הייתה קורלה. תודה קורלה. שלום. אני פה בכלוב של מתן יוסף, ורציתי לשאול אותך, מתן, איך המרגש? מה, איך בכלוב? לא מבאס אותך? ומה, זורמות פה הקופות?
אז תודה לך, מתן. יו, זה כיף. וואי, הוא מחרבן, הוא מחרבן. זה כאילו מצבר. היד! איך זה... אוי, גדול מחרבן. זה כמו חולה קורנפלקס. אוי, גדול מחרבן, מה קטע? אולי אם אני אכניס אצבעות לתחת שלי ואלקק אותה, אני תרצה אותי! די כבר! לא רוצה! שלום לכם חברים ובני כיתה פחות מוצלחים מאיתנו, לידי סטייל. אני נמצאת פה עם עומרי קצב. היי עומרי. שלום. עומרי פה חושב שאם הוא יזרוק כסף לדגים החיים שלו יהיו קצת יותר מוצלחים, טועה. יש לו פה כסף ביד, הולך לזרוק. טוב עומרי, אנחנו מחכים, תזרוק. אני אהיה עשיר. אתה לא. כבר עשיר? לא. כבר עשיר? לא. טוב, אז כאן מסתיימת הכתבה שלנו. ומקווה שנהנתם, השכלתם, ראיתם חוויות, וליידי סטייל, הפסדתם.